ה-19 ותחילת המאה ה-20. אני אדבר מהר, כי יש לי 20 דקות, ופרופסור ורגון אמר שהוא יקפיד על, על התזמון, אז אנחנו נדבר מהר, אבל פלג מאחורה שמצלם, תוכלו אחר כך לראות את זה ביוטיוב ולשים את זה במהירות של חצי, ואז זה יהיה סביר. אז לא לדאוג. מוישה שמואל גלזנר ומוישה אריה רוט, וכאן אני רק אפתח בקוריוז, אני לא אגיד שמות, אבל אחד הקברניטים של הכנס החשוב הזה, כאשר הוא שמע את השם של מוישה אריה רוט, הוא אמר לי, מי? ובכן, זו הנקודה, שבאמת דמותם של שניים מהשושבינים החשובים ביותר של תנועת המזרחי, הרב רוט והרב גלזנר, די נשכחה בתודעה הציונית דתית, אבל כמו ששמעתם בהרצאות הקודמות, שלמרבה הצער לא יכולתי לשמוע, בגלל שהייתי בהרצאה אחרת, זה לא מפתיע, כי באופן כללי הציונות הדתית נוטה לשכוח את, את דמויותיהם של הוגיה. אז רק אצל ההונגרים זה קצת יותר. באמת שני האנשים הללו, אנשים חשובים ביותר ומשמעותיים, שתרמו תרומה צנועה לפחות לציונות הדתית בראשיתה, בשני קונטרסים שהם פרסמו, האחד שיצא לאור בין השנים 1903-1904, זה רב מוישה אריה רוט, הרב של קהילת פאפה בהונגריה, והשני זה רב מוישה שמואל גלזנר, מי שהיה רבה של קלויזנבורג, קלוז', קולוז'וואר, שאלה באיזה שפה אתם רוצים לגשת לשם, אחר כך כמובן בסוף ימיו גם עלה לארץ ישראל, והוא פרסם את, את המסמך שלו בשנת 1920, שני מסמכים חשובים מאוד, שטרם ניתנה הדעת עליהם במחקר די הצורך, בשביל לנסות לראות קווים רעיוניים שהציונות הדתית בראשיתה. נפתח באמת עם מוישה אריה רוט, ומפאת קוצר הזמן, את הרשימה הזאת הוא בנה. יצוין ששני המסמכים, ששני הרבנים הללו נכתבו בגרמנית, והם תורגמו כאן בארץ, האחד בידי נפתלי בן מנחם, התפרסם לראשונה בשנות ה-60 בעברית, ואחר כך הרב פדרבוש פרסם את זה בספרות תורה ומלוכה, ציונות באור האמונה של הרב גלזנר, והמאמר, החיבור של מוישה אריה רוט עוד אחר כך, התפרסם רק בשנות ה-2000 כמדומני כאן בבר אילן, בקתדרה, על שם הרב שמשון רפאל הירש, וזה קצת מצחיק, כי משפחת הרב הירש די עשו את המוות לרב רוט על הקונטרס שלו, אבל בכל זאת פרסמו את זה שם בעברית לראשונה. יכול להיות שזה גם קשור בכך שהשפעתם על הציונות הדתית הייתה די דלה, כי באמת המסמכים הללו לא היו בשפה עברית. מכל מקום, כשמוישה אריה רוט מפרט, ממש בעמוד הראשון של הקונטרס שלו, הציונות מנקודת מבטה של היהדות החרדית, הוא כותב כך, היסודות והנחות היסוד של התנועה הציונית. היהודים גם אחרי אובדן עצמאותם המדינית מעולם לא חדלו מלהיות עם, קרי, אומה יהודית, זה אולי נשמע מובן מאליו, אבל זה ממש לא מובן מאליו באירופה, בראשית המאה ה-20 ובסוף המאה ה-19 שהיהודים הם עם. שנית, עם חורבן ירושלים לא נסתם תפקידו של עם ישראל. שלישית, עם ישראל על אף פיזורו בין כל גויי הארץ, מהווה חטיבה אחת ותופעה אתנוגרפית מיוחדת במינה, ולבסוף, בשל עברו וחזונו, לא חדל עם ישראל מלראות בפלסטינה, היא ארץ ישראל, ארץ היהודים, את מולדתו. דרך אגב, ההערה האחרונה הזאת היא קצת מעניינת, כי רב מוישה אריה רוט היה מגדולי התומכים בתוכנית אוגנדה. הוא גם כותב על זה, ברשמים שהתלוו לקונטרס שלו, הוא מסביר שם קצת את עמדתו ביחס לתמיכה בתוכנית אוגנדה אל מול ציוני רוסיה. לא רק זה, זה כאן עכשיו, אני זורק כל מיני קטנות, מי שזה נורא מעניין אותו יקרא את זה אחר כך. ככה מתאר מוישה אריה רוט את התנועה הציונית. כדאי לשים לב שמה שאין כאן, לעומת מה שיש כאן, זו שאלה של רצף היסטורי מול תמורה היסטורית. למור, מוישה אריה רוט מנסה, ואתם תראו בהמשך שזה חוזר ונשנה, בצורה הולכת ומתחזקת, מנסה לצייר את התנועה הציונית כתנועה מאוד מאוד מסורתית. מסורתית לאו דווקא במחויבותה להלכה, אלא יותר בהיותה תנועה שהיא בעצם משקפת רצף רעיוני שמאפיין את העם היהודי מיום היותו לעם ועד היום. לשון אחרת, בעצם לא השתנה כלום. לא השתנה כלום, אותם רעיונות מלווים את העם היהודי מקדמת דנא וגם היום. בסך הכל הציונות היא לא תנועה חדשה. יגיד רב מוישה אריה רוט. אותו דבר, בסדר, קצת השתנו דברים פה ושם, אבל כמו שתשימו לב, לא הסתיים התפקיד, לא חדלנו, נשארנו חטיבה אחת ותופעה אתנוגרפית אחת, ומעולם לא חדלנו לראות בפלסטינה, ארץ ישראל, את מולדתנו. כלומר, לא השתנה כלום, בעצם אין חדש תחת השמש. ואכן, הוא מבסס את הדברים ואומר כך.
תסלחו לי על הצילומים, פשוט היה חשוב לי להראות את זה במקור. הקטע הראשון, זה סדרת קטעים מתוך הספרון שלו, אפשר לראות, לעולם לא ישכח את הרגע. אוקיי, בסדר, רק רציתי לוודא. שבו תפסתי לראשונה את המהפך ההשקפתי הזה. מתי הוא הבין שהציונות היא בעצם לא משהו חדש? מתי? זה כשהוא קרא את העיתון די ולט, בפעם הראשונה. העיתון די ולט, העיתון של התנועה הציונית, בובר היוד היה העורך שלו וכו'. התחלתי לקרוא בו מתוך סקרנות גריידה. לא האמנתי למראה עיניים מה שקראתי שם. אין זה חלום, זאת מציאות. השקפות כאלה מכיוון זה? הוקעת ההתבוללות, חזונה של כל המשכילים, חריצת הדין על הרפורמה וכהני הרבנים הרפורמה, הכרה בסכנה שבהגותו של מנדלסון, העדה כלפי אחינו המזרחים, חס ושלום, זה לא מזרחים ספרדים, זה מזרחים במזרח אירופה, למרות הקפטן והפאות הארוכות, הוקעת הדישותם של יהודי הממון העשירים שאינם דואגים לגורל אחריהם, הוקעת ההתרפסות של אלה המתחננים להתקבל לחברה הנוצרית וכו' וכו' וכו'. דמעות זלגו מעיניי. לא, למהפך כזה לא צפי. למען האמת לא חשבתי שהדבר אפשרי כלל בדרך הטבע. הדיבור נעתק מפי מרוב תדהמה והתלהבות, ועודדתי מקרב ליבי להשם יתברך. על מה? המסוגל לחולל תמורות בזמנים וברוח הזמן בצורה כה נפלאה, כי אנחנו כבר ראינו בעצם, זה מה שהוא כותב ברקע, ראינו נסיגה מהיהדות בדורות האחרונים, והנה חזרה לעקרונות היסוד שמאפיינים את היהדות מקדמת דנא. והנה הוא כותב, דעתי בעניין כדלהלן, תורתנו הקדושה אינה מבחינה בין עניין דתי לעניין לאומי. כל עניין דתי הוא לאומי וכל עניין לאומי הוא דתי. ההבחנה בין דתי ללאומי לא צמחה מתוך היהדות עצמה, זה דרך אגב, נכון? אלא הוא עברה אליה מתחומים אחרים, לא יהודים. תורתנו הקדושה היא לא דתית ולא לאומית, היא יהודית. יהודי זה תפיסה כוללת של דתיות ולאומיות. והוא מחדד ואומר, מה עושה באמת התנועה הציונית להבנתו? כל המקיים נפש אחד מישראל כאילו קיים עולם מלא. הייתכן שלא נברך איפה בשמחה על תנועה שהוכיחה את עצמה כסכר בפני עזיבה המונית, העריקה השמד? תבינים מה עושה הציונות? הציונות עוזרת לכל המתבוללים לחזור הביתה. הציונות נותנת אפשרות לאנשים שלא מסתדרים עם התורה והמצוות, נותנת להם אפשרות להיות יהודים בלי לזנוח באופן כליל את הזיקה ואת החיבור שלהם לעם היהודי. בעצם הציונות היא תנועת חזרה בתשובה. הציונות היא תנועת חזרה בתשובה, ודרך אגב הוא אומר את זה בצורה מפורשת, כמו שאתם יכולים לראות בקטע השני. לא יהיה זה אופטימי מדי לטעון את הטענה הבאה. כפי שקשה להעלות על הדעת שדתיותו של היהודי הדתי באמת לא תוביל אותו ללאומיות היהודית. זה דרך אגב מאוד מתאים לרב ריינס, לא יודע מה, אם הזכירו כאן את התפיסה שלו ביחס לאינדוקטרינציה. חינוכית, להבנתו, כל אדם שלומד תורה כמו שצריך מגיע לתפיסה לאומית, אבל כך יש להניח שלאומיותו של היהודי הלאומי, אם הוא חי אותה בצורה אמיתית, יהודית ועקבית, לו הייתי עוסק כאן עכשיו באקזיסטנציאליזם, במחקר פילוסופי אקזיסטנציאליסטי, למילה אמיתית כאן יש משמעות אדירה, לא ניכנס לזה כאן עכשיו, תוביל אותו לבסוף לדת היהודית. כל ציוני אמיתי בסוף יהפוך להיות דתי, ככה מסביר משה אריירות. הוא כותב את זה במסמך הגנה לתנועה הציונית ב-1903, שבעצם מרגיע, ומי שיקרא את כל המסמך כולו יראה, חבר'ה, מה אתם מפחדים? מה החרדים מפחדים מהציונות? להפך, זה בשבילכם. זה החלום הכי טוב שהתנועה החרדית הייתה יכולה לחלום עליה, זה התנועה הציונית. התנועה הציונית תאסוף לכם את הילדים העובדים. היא תחזיר הביתה את כל הנידחים. היא תגרום ליהודים לחזור להיות יהודים באמת. כי יהודי באמת, יהודי לאומי, הוא בסוף, בסוף גם יהודי שקשור בקשר עמוק לדתיותו. הנה, תראו, הציונות, אפילו בצורתה הנוכחית, במודגש האדום, מהווה התקרבות משמעותית לכיוון שלנו, אל עם ישראל. והוא כותב עוד, מדובר כאן רק בהחייאה של רעיון העולה לנו מכל דף של תורתנו הקדושה, מדברי נביאנו ממאמרי חז"ל. עוד פעם צריך להדגיש, שהביטוי ולקחתי אתכם לי לעם הוא עמוד התווך של יהודינו בתור ישראל? להדגיש את תורתנו הקדושה על כל הבטחותיה והזרותיה פונה תמיד על כלל ישראל? ואף פעם לא אל היחיד? להדגיש שהקדוש ברוך הוא רשם את היותנו לעם, לידתנו הלאומית כרגע החשוב ביותר בספר החיים שלנו? יותר אפילו ממעמד הר סיני? בקיצור, אומר משה אריירות, אין שום סיבה שבעולם להתנגד לתנועה הציונית, יש את כל הסיבות שבעולם לתמוך בתנועה הציונית. תמיכה בתנועה הציונית זה למעשה תמיכה ביהדות. אממה,
להרצל אמנם היה זקן ארוך, ולרוב הוא הסתובב עם כיסוי ראש, צילינדר כזה, לא? אבל הוא לא באמת היה אדם דתי. נכון שהדתיים תמיד ניסו לגייר את הרצל, הסבירו שסבא שלו היה רב, אדם דתי, אבא שלו עזר בהפצת הספרים של הרב אלקלעי, כל מיני דברים, חלק מהאגדות נכונות, חלק מהאגדות הן סתם אגדות, אפילו נולד במבנה קרוב לבית כנסת, אומנם לא אורתודוקסי, אבל לא להרוס סיפור טוב עם העובדות. בכל זאת, הרצל זה לא בדיוק דמות המופת שאנחנו היינו רוצים לחנך את ילדינו לאורה, לו אנחנו אנשים חרדים. גם לזה יש לרב רוט תשובה. נניח, אני בשורה השנייה, סוף השורה השנייה, נניח שמתוך היהדות הנאמנה היה קם איש בעל כישרונות כדוקטור הרצל. והוא היה מופיע לפני הציבור עם הרעיון החדשני של הלאומיות היהודית. לבטח לא היה נוחל אותה הצלחה בקרב המשכילים והנאורים כמו דוקטור הרצל. היו לועגים לו, מכנים אותו קנאי מתחסד, ודבריו, לא משנה כמה מבריקים הם, היו נתפסים כהשתפכות של היהדות החרדית, שקרנה ירדה לצערנו מאוד בעיני הבריות. אפילו על ספרו של הרצל מדינת היהודים הגיבו רבים בביטול. אחד העם, דרך אגב. אבל אישיותו של דוקטור הרצל והשקפותיו החופשיות בדרך כלל, המנקים אותו מכל חשש לחרדיות, תרמו לו מעט לפריצה ולניצחון של רעיונותיו. המזל שלנו שגדול מחזירי התשובה שבדור הוא היה לא דתי. וככה עבדנו על הסיעות הנידחות ותרמנו להחזרה בתשובה כוללת ומסיבית, כי גדול המחזירים בתשובה בכלל לא אדם דתי, אז אף אחד לא חושד בו. גייס חמישי. לא ננסה איפה להתעמק בדרכי ההשגחה, יודעת לבחור בכלים המתירים ביותר למטרותיה. שמחו לקדוש ברוך הוא. הוא יודע איך הוא מחזיר בתשובה אנשים. מה הדשו שלו מיותרות? ככה הקדוש ברוך הוא רוצה שהאנשים יחזרו להיות יהודים. טוב. שים רגע בצד את רמוישי אריירות על תובנותיו המאוד מעניינות, ונרוץ 17 שנה קדימה לרמוישי שמואל גלזנר. ב-17 שנים הללו קרו הרבה דברים. מה קרה? קודם כל, מלחמת העולם הראשונה קרתה. ב' קרתה הקמת אגודת ישראל. ג' העלייה השנייה והשלישית תופסות תאוצה ולמעשה נוטלות את הבכורה בהתיישבות בארץ. משה אריירות רואה לנגד עיניו, לא הבאתי את זה כאן, אבל הוא מביא בספר שלו, בספרון שלו, רואה לנגד עיניו את ההתיישבות של העלייה הראשונה בארץ ישראל, המושבות החרדיות. הנה אתם רואים, יהודים חרדים עולים לארץ ישראל ומקימים התיישבות ומקימים בתי כנסת ולומדים תורה. אז הנה אפשר להיות חרדים ליישב את הארץ. אבל אצל משה שמואל גלזנר, היינו מצפים לתמונה יותר מפוקחת על רקע האופי השונה מאוד של המתיישבים בארץ. וכאן אנחנו רואים אצל הרב גלזנר תמונה מאוד מאוד חדה, הייתי אומר פחות פסטלית, של התנועה הציונית, ובעיקר פרשנות מרתקת שלה, שלא בהכרח תהיה מובנת לציבור הרחב. אומר הרב גלזנר, ההפרדה, והוא כותב מיד, בין אורתודוקסים לנאולוגים, לא אכנס כאן עכשיו לכל תולדות ההפרדה בין האורתודוקסים לנאולוגים בהונגריה, זה סיפור נורא מעניין, וההונגרים בטוחים שהם הכי מעניינים בעולם, וכל השאר משעממים. כהונגרי אני גם יכול להגיד לכם זה נכון, אבל זה כבר נושא לדיון אחר. בכל זאת, נגיד בגדול, ממש בגדול, בקווים מאוד גסים, האורתודוקסים זה היהדות החרדית, הנאולוגים זה רפורמים וואנאבי. בסדר, הם לא באמת היו רפורמים, אבל הם היו בדרך אל הרפורמה. למה הם נפרדו? למה העסק הזה הסתבך? בשנות ה-60 של המאה ה-19 היה קונגרס חשוב, היה בלגן גדול, והקיסר פרנץ יוזף אישר לאורתודוקסים להיות כתנועה דתית נפרדת, ומני אז יהדות הונגריה התפצלה לשתי סיעות, ואחר כך שלוש סיעות, ועוד ועוד. על איזה רקע הם פרשו? אומר הרב גלזנר, אנשים חושבים בטעות שההפרדה הייתה על רקע דתי, על רקע מחויבות לשולחן ערוך, להלכה. לא נכון. העלימו את סיבת ההפרדה האמיתית. הנעוצה בשאיפת ההתבוללות של תנועת החידוש, הנאולוגיה, ושיצר הקיום העצמי של האומה היהודית הוכרח להתקומם כנגדה בכל כוחו. כלומר, באמת, הסיבה שנפרדו זה כי האורתודוקסים רצו להישאר נאמנים ליהדותם, והנאולוגים באמת רצו לעזוב את היהדות. הם רק התביישו להגיד את זה, אז הם עשו כאילו בזה שהם רצו יהדות לייט, אבל הם באמת רצו לפרוש. מה קורה אבל? עברו הזמנים, אנחנו כבר לא בשנות ה-60 של המאה ה-19, אנחנו כבר בשנות ה-20 של המאה ה-20. והיום יש דילמות אחרות.
ועכשיו, היום, האורתודוקסיה צריכה להתאים את עצמה למציאות חיים אחרת. להישאר בעולם המושגים של שנות ה-60 של המאה ה-19 זה old school. ולכן, בתקופה רצינית, בתקופה שבה הכירו מעצמות העולם בזכותו של כל עם, ובזכותו של העם היהודי במיוחד להגדרה לאומית עצמית, ועידת סן מרינו והצהרת בלפור כבר עברו, מוסיפה אורתודוקסיה רשמית להחזיק בשקר המבייש, כאילו אין היהודים אלא עדה דתית נפרדת, הונגרים בני דת משה. כלומר, האורתודוקסיה שקמה במקור כתנועה שמטרתה להחזיק את היהודים כיהודים, פתאום הפכה להיות יהודים כיהודים הונגרים. ושכחה שיהודים הם יהודים כאומה. היא לא שכחה, פשוט נוח לה להישאר במיינדסט שלפני 60-70 שנה. כל מי שאומר שהתורה משמשת חוק דת או אמונה בלבד, טועה טעות יסודית. התורה היא חוקת מדינה. ביסודה הנחה של קיום עם במדינתו. פה צריך להכיר את מנדלסון, ספינוזה ועוד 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 ועוד. דמויות שהרב גלזנר שמע עליהם, חלקם הוא כנראה גם קרא במקור, וגם ראינו קודם שרב מוישה אריירות התלהב מזה שדוחים את מנדלסון בתנועה הציונית, חוקת עם. וכאן אנחנו מגיעים לקטע מאוד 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 חשוב בקונטרס הזה של הרב גלזנר, שבו הוא תוקף את סבא רבא שלו. עכשיו תגידו, בסדר, קורה שבן אדם תוקף את סבא רבא שלו. כן, אבל אם סבא רבא שלך זה החתם סופר, אתה לא עושה את זה. למוישה שמואל גלזנר הוא נינו הבכור של החתם סופר, הוא מאוד התגאה בזה, ולכן הוא גם קרא לספרו דור רביעי על שמו. ובכל זאת, איים בתשובת קדושת זקני החתם סופר זה. בסוף חלק יורדי השתמה, איך העמיד הרמב"ם באמונת ביאת המשיח לעיקר, שאם נפל העיקר, נפל כל הבניין. הלא אנו מצווים משמירת המצוות, גם אם לא נשוב לארצנו לעולם. ככה כותב בגדול החתם סופר, לא בדיוק ככה הוא כותב. ואני אעפר תחת רגלי קדושת זקני זצ"ל. כתבתי בעריכות בתשובה, כי במחילת כבוד תורתו כאן, הפריז על המידה. וכשהוא אומר הפריז על המידה, הוא מתכוון להגיד הוא טעה. הוא רק מתבייש להגיד את זה. למה? אין יהדות ואין הלכה ואין תורה בלי ארץ ישראל. חד משמעית, חד וחלק, אין דבר כזה. והאורתודוקסיה, שמתעקשת לטעון שאני יכול להיות יהודי בהונגריה ולקרוא לעצמי יהודי הונגרי, האורתודוקסיה מתכחשת לשורשי היהודים עצמם. אין דבר כזה יהודי הונגרי. בקושי יש דבר כזה יהודי בהונגריה. יהודי הונגרי זה פיקציה, זה שקר. יהודי זה יהודי ארץ ישראלי. ומכאן אנחנו מגיעים למסקנה מהפכנית ממש. ובאמת כאן נמצא קטע מאוד מאוד מעניין. אני לא יודע, לא הייתי פה, לא שמעתי מה דיברו על הרב מוליבר. הקטע הזה מאוד דומה לרעיונות שהרב מוליבר השאיר אחריו, אם כי הוא יותר בוטה. אתה אומרים לחדש חיי עם בארץ ישראל, בת נזקי עבודה בכל שטחי הפעילות האנושית, להערכה ראויה ובה יחדל תלמוד תורה להיות השטח היחיד שבו אפשר יהיה לפעול דבר בשביל היהדות. גם הרופא, האדריכל, הכימאי, היוגה והאומן, כל אלה יעשו עבודה יהודית. שתעשה ולעצמה הוקר. כלומר, יוצאים מבית המדרש, יוצאים מהישיבה, מתחילים לעבוד, וכימאי, יוגב, אומן בארץ ישראל הם צדיקים ועושים עבודת קודש כמו מי שלומד תורה. עד כדי כך הוא ממשיך ומתאר ומגלגל את העניינים ובשם סוים הוא עובר למתקפה. תראו את הקטע השלישי. סבורים באמת שעל ידי התגוננות פסיבית שלנו או על ידי חבורות האגודה שלנו המדגישות ביתר בהירות את חוסר כישרוננו לעבודה חיובית נוכל להפריע ולסכל לעבודת ההסתדרות הציונית העולמית העצומה, הולכת מחיל אל חיל. פה יש תנועה של חיים, תנועה שמציעה אלטרנטיבה, תנועה שאומרת, ככה צריך להיות יהודי אותנטי, והיא צודקת. ואנחנו, שלוש דקות מצויות, תודה, ואנחנו באמת חושבים שאנחנו נוכל להתנגד לזה. יש פה תנועה שואפת חיים, ואנחנו, אורתודוקסיה, הפך להיות תנועה שממיתה את החיים היהודיים. אני אדלג קצת, כי יש פה עוד הרבה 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 מה להגיד, אבל אני רק רוצה לקרוא את הקטע השני הזה. מי ממנו יחלוק על כך שהופעתה של התנועה הציונית לפני 26 שנה, עם תופעות הלוואי שלה, ומחירת העולם שפרצה לפני 6 שנים, שהביאה להצהרת בלפור ולהכרת ארץ ישראל לעם ישראל, שכל אלו אינן מצוות ההשגחה העליונה? אמנם תקופת הנבואה והניסים הגלויים חלפו, אך היום אנו גם זוכים לנבואה חדישה ולניסים חדישים. ולבסוף, כלום יוסיפו ויתמידו החרדים שלנו
אומרים בכל מאורה של מה בכך, ניסים ונפלאות. לראות דווקא במאורה זה שהפליט העולם צירוף מקרי של מומנטים בלתי חשובים. ומכאן אנחנו מגיעים למסקנות. אני אדלה קצת, יש פה עוד כמה התקדשויות פנימיות. הונגרים באופן כללי הם אנשים נוחים לבריאות והם לא אוהבים לריב, אבל לפעמים קופץ להם הפיוז. טוב, לא יודע למה אתם צוחקים. גם הרב רוט וגם הרב גלזנר מסבירים ומפרשים את התנועה הציונית בתוך המסגרת הפרשנית של האורתודוקסיה ההונגרית. למה הם עושים את זה? משתי סיבות. קודם כל סיבה אחת שיווקית, כי הם רבנים בהונגריה והם צריכים לשווק את התורה שלהם ליהודי הונגריה. שנית, כי באמת כל מי שמכיר את עולמה של האורתודוקסיה ההונגרית יודע שהחבר'ה האלה באמת חשבו שזה הדבר היחיד שקיים בעולם. הסוגיות והמחלוקות של האורתודוקסיה ההונגרית זה הדבר היחיד שעניין אותם. הם הגיעו לרמות מאוד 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 עמוקות של מטענים ביחס לסוגיות הללו. זה כל התורה כולה נדמת להם בסוגיות הללו. שניהם גם רואים בציונות איתות אלוהי. אבל הסוגיה המרכזית אצל שניהם היא לא ארץ ישראל. לא הערכתי כאן, ארץ ישראל בקרב יהודי הונגריה זה קונצנזוס. קונצנזוס. גם אצל חתם סופר, גם אצל תלמידי החתם סופר. המון תלמידים שהחתם סופר עלו לארץ ישראל, עד כדי כך שלימים היו סופרים, חצי חוקרים, חצי סופרים, שטענו שבעצם החתם סופר הוא ממציא התנועה הציונית. עכשיו, היה להם על מה להתבסס במובן זה שהרבה מאות תלמידים שהחתם סופר עלו לארץ. זה נכון. רובם לא במסגרת ציונית, אבל נכון. אני מסיים עוד רגע, ממש. הסוגיה האמיתית היא שיתוף הפעולה עם יהודים שאינם שומרי תורה ומצוות. שזה באמת של יהודי הונגרי אורתודוקסי, ירא גובל יבוא. אני יכול לספר לכם סיפור אישי ברמה אישית. כשאני ביקרתי עם סבתא שלי בהונגריה לפני 20 שנה, כשעוברים ליד בכנסת נאולוגי, עוברים לצד השני של הכביש. עוברים לצד השני של הכביש. לא יעלה על הדעת להיכנס לשם, אני מסיים. אבל, כאמור, ההקשר הוא שונה. התקופות הן שונות. לדעת הרב רוט, ציונות זה יהדות. ממילא, ברור שהציונות היא תנועה דתית. הציונות כתנועה חילונית, זה עובר תוך שנה, שנתיים, שלוש, נגמר. הציונות היא כלי שיטפל בבעיה שהאורתודוקסיה מלכתחילה ניסתה לבאר, שזה זניחת האל, זניחת העם היהודי וזניחת כל הערכים היהודים. אצל הרב גלזנר זה הרבה יותר מורכב. הציונות היא תרופה לבעיה שהאורתודוקסיה ניסתה להרוג, ניסתה לבאר אותה, אבל היא בעצם יצרה בעיה חמורה יותר. הפרדה בין הקהילות. ההפרדה היא נגד חזון הנביאים, היא טמאה, והציונות היא כלי אלוהי להציל את האורתודוקסיה מעצמה. מהסחי שאליו היא נכנסה לבד, ובזה אני אחתום. ועוד עמדת הרב רוט שהציונות היא בשורה אלוהית לקידום מהלכי הגאולה, זירוז ככה לעזור לנו, לדחוף אותנו עוד קצת כמה צעדים קדימה. אצל הרב גלזנר הציונות היא גלגל הצלה רוחני לאורתודוקסיה היהודית וליהדות בכלל שאיבדה את הדרך. ההתערבות האלוהית היא לא לכתחילה, וזה בהתאם לשיטתו העקרונית בהרבה מקומות, גם ביחס לפסיקת הלכה, אפשר לראות את זה בהקדמת ספרות דור רביעי לחולין, אני רץ מהר, זה קורח, אנחנו הכרחנו את הקדוש ברוך הוא להתערב, כי דפקנו את העסק לגמרי, אז הקדוש ברוך הוא התערב, זרק לנו את הגלגל הצלה הזה של התנועה הציונית, בשביל להחזיר את היהדות למקום הנכון שלה. תודה רבה רבה לכם. תודה רבה לך.